אני בא עושה פה שוק. איזה מדינה פה כל אחד נותן חיבוק. סקיידה פיטר על הפן, קפטן על ההוק, מוריד סתירות לכל הארסים עם סקנים שלך בקוקי. כל דביל במדינה הזאת פוטנציאל יהוק. שוק או בעברית קומבינה, קופצים על מציאות כמו ילדות על טרמפולינה. בלי ויטרינה יש מכל הבא ליד, מדף אחד חולצות, מדף של מסגדים ליד. רק היום חולצות של נייק, לוגו של אדידס, מלברו אדום נובלס וגם בלי מס, שעון של מחשבון חותמת מזהב של רדו, מדים של ברצלונה מאחור כתוב רונלדו. רק היום שים מצד עגבניות חמוצים מצד, יאללה תמיס לי בלי להפיס לי, יאללה תמיס לי בלי להכניס, יש הכל כל הזמן עולה פחות אם זה במזומן, יאללה תמיס לי בלי להכניס לי, יאללה תמיס לי ביט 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 ביט. הלו בטוח תראי על הסכין, סבתא שלי הגיעה לעשות פה עסקים והיא לא מקבלת שום מחיר שלא מתאים. עכשיו תוריד את השרבולים, כמה יצאו לה הבגדים והיא אומרת אני לא שומעת 20 שקל יקר אני לא שומעת, יאללה תעמיס לי 100 גרם מהחרוב, תביא פה את הדיסק גם של הנחת שלי צרוב. מונה סבתא יא מבאסת, עובד על זה שנתיים, מה אתה התבאסת? היית קונה 2, נולדתי תימני, אני רוצה את התמלוגים, ואם תדפוק אותי בשקל יהיו פה הרוגים. רק היום מזוודה בלירה לווייקיישן, אקסבוקס 1 שלטים של פלייסטיישן, לקנות בזוז זה לא כזה נורא, ואפילו רמי לוי בא קונה מפה סחורה.